על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לדבר על התפקיד שלי בתור מנהלת, כשעובדת רוצה להתפתח לא בצורה הטריוויאלית שבה מתפתח עובד בתוך צוות. אנחנו הולכים לדבר היום על שחף, שעשתה באמת מהלך לעבור מצוות ה-HR לצוות הדיזיין אצלנו. התחלתי לפלרטט עם הרעיון תוך כדי שעשיתי קורס עיצוב. בתוך סיטואציה שבה עובד לא רוצה להתקדם בתוך הצוות שלך, זה חיסרון, כי בעצם יכולתי להיעזר בבנפיט שלו. יחד עם זאת, ואיך שאני רואה את זה, האחריות שלי היא לגרום לה להתקדם בדרך ששרת את החברה, ואז כמובן שכאילו אמנם הפסדתי אותה בצוות שלי, אבל הרווחתי אותה בצוות אחר. למה נמנענו במאנדי מגיוס ג'וניורים עד יחסית לאחרונה? אוקיי. אחת הסיבות שבעצם נמנענו מלגייס ג'וניורים זה בעצם הקפסיטי. ההבנה שהיא מגיעה מעצב, סופר ג'וניור, והוא צריך המון תמיכה. והצוותים שלנו היו צוותים הרבה יותר קטנים, וכמות העבודה הייתה מאוד גדולה, ולא יכולנו להכיל את זה. ואני חושבת שגדלנו, וגם יש פה כבר אנשים שנמצאים איתנו לאורך זמן, ואנחנו מבינים שזה תהליך שבעצם באמת יכול להיות ווין ווין לשני הצדדים. מה לי אמר לך מבחינת התיאום ציפיות? אז התיאום ציפיות היה שאנחנו הולכות באמת לכיוון של איזשהו תהליך, ושני הצדדים הבחינו את ההתאמה, גם אם אני באמת רוצה לעשות את המעבר הזה, וגם באמת אם אני מתאימה לצוות, לתפקיד, ויכולה לעשות את הקפיצה הזאת. רוני ואני ישבנו ביחד כדי לתכנן את איך הולך להיראות איזושהי תקופת מבחן, נקרא לזה, שבה הבנו שבעצם אנחנו רוצות לספק לשחף את היכולת להבין אם באמת היא אוהבת לעצב, ולא לעשות את זה רק בתור תחביב, וגם להבין אם זה משהו שיכול לעמוד בסטנדרטים של מאנדי, כלומר לא לייצר איזשהו מצב שבו אנחנו עושים מעבר, ואז מבינים שזה לא מתאים, ואנחנו תקועים איתו. למה לך להיכנס לזה? שחף הייתה המגייסת של הצוות שלנו, זאת אומרת, יודעת את כל המאחורי הקלעים ומה אנחנו מחפשים. ואני חושבת שמשהו שמאוד אופייני לתהליך העבודה שלנו פה, זה שאנחנו באמת נותנים פידבק אחד לשני על בסיס יומיומי. ובמקרה הזה ידעתי ששחף זה משהו שהיא כבר מכירה פה בתרבות. וזה משהו שקשה ללמוד. מה קורה שם בניסיון לפצח איך גורם לזה לקרות אם בכלל? ממש בנינו את זה ככה שנבין מה יורד מהצלחת שלה, איזה משרות היא כבר לא עושה, איזה משרות היא עדיין עושה, מה היעדים המותאמים שלה, ומי לוקח את זה מהצד השני, כדי שבאמת גם מצד אחד יגבה את העבודה שלה ונוכל להמשיך בעסק הרגיל, וגם לאפשר לשחף עדיין לעמוד ביעדים שלה בתור מגייסת. זה התחיל מחצי יום בשבוע, ואחרי זה התרחב ליום וחצי, שבמהלכם קיבלתי פרויקטים די מצומצמים, חלקם גם כאלה, כל מיני דברים סיזיפיים, גם כדי שהם יוכלו לראות איך אני מתמודדת ומעצמת, וגם כדי שאני אוכל לראות בעצם מה הם עושים ביום-יום. חצי יום בשבוע, אתה לא מספיק להיכנס, להתחיל, נגמר. וזה נורא קשה לייצר תהליכים, ואני חושבת שזה יוצר תסכול עבור שני הצדדים, כי אתה לא מצליח להתקדם. שתפי אותי רגע באמת בשחיקה הזו שאת חווה בתקופה הזו של רגל פה רגל שם. אז קודם כל אני לוקחת את זה גם על עצמי. אני לא רציתי להוריד את הרגל מהגז, ושקד תמיד אמרה לי שקודם כל באמת להשקיע את מה שאני יכולה בתהליך של ה-internal mobility, כי זה באמת משהו שהוא לזמן קצוב, ויש רק הזדמנות אחת לזה. הגענו בעצם לאיזושהי צומת דרכים שהיה ברור שאו שלא הולכים על זה פול טיים, אוקיי? עושים את המעבר, שחף היא חלק מהצוות שלנו, 5 ימים בשבוע על כל המשתמע מכך, או שעוצרים. והבנו שהדרך היחידה שבה אנחנו יכולים לבדוק את זה באמת, זה מעבר מלא לצוות שלנו. זה היה עדיין במסגרת של ניסיון, שאנחנו לא באמת מצליחים ב100% לראות איך זה עובד ביום וחצי, ואנחנו צריכים באמת להיות איתך ב100% כדי להכיר אותך יותר טוב, וגם אני הרגשתי שאני צריכה את זה. אני חושבת שבאמת להסתכל אחורה על כל התהליך הוא היה סופר מאתגר. אני חושבת שאף אחת מאיתנו לא ידעה לקראת מה היא נכנסת, אבל איזה כיף זה להסתכל עכשיו אחורה ולדעת ששחף היא מהצוות אצלנו בצוות. מאוד מאוד חשוב בתוך תהליך כזה, זה לוודא ששני דברים קורים. אחד, זה שהתהליך תחום בזמן. בסופו של דבר צריך להבין שזה תהליך מאוד מאוד קשוח לעובד, כלומר הוא נמצא באיזשהו ספרינט שהוא צריך להוכיח את עצמו, גם בתפקיד שלו וגם בתפקיד שאולי הוא יעבור אליו, ואנחנו לא רוצים להפוך את הספרינט הזה למרתון. והדבר השני זה גם בעיניי לדעת מאוד טוב מראש איך נראים היעדים להצלחה, כלומר מה זה אומר שמצליחים בתפקיד הנוכחי, מה זה אומר שמצליחים בניסיון, בטרנזישן לתפקיד הבא, ולעשות איזשהו קאט כדי להבין מתי מתקבלת החלטה לכאן או לכאן. חד משמעית הייתי מדלגת על השלב של החצי יום והיום וחצי, כי זה לא מספיק זמן באמת בשביל לייצר תהליך שהוא שלם. אני חושבת שעוד משהו מאוד חשוב זה גם להיות פיזית ביחד. בעצם העובדה שצוות יושב ביחד,
נותן לזה המון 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 להמשך. אני חושבת שהדבר השני זה באמת לדעת שהצוות שלך ערוך ויכול להכיל דבר כזה. זה דורש שעות וזה דורש השקעה וזה דורש סבלנות, וזה תלוי באיזה שלב הצוות שלך כרגע נמצא ומתי אתה אומר, אוקיי, אני יודע שאני יכול להכיל עכשיו משהו כזה, אבל זה ייתן לי, באמת, אני אראה את התוצאות בעתיד. הייתי מייעצת כן לאותת אם יש קושי, כן להרים דגל, אבל מצד שני גם לזכור שזה זמני, חשוב שבאמת יהיה דדליין, שזה לא יהיה משהו עם דדליין פתוח, כי אחרת באמת אפשר להישחק.